אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים כי הגן שלנו סגור. קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. ואין שם אף גננת שתגיד מה מותר ומה אסור. וכל הספרים מסודרים על המדף כי אין מי שישמע סיפור. לה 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 קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהן מגדל. הנדנדות עומדות בין העצים הגבוהים והפרחים כאלה נמוכים ובלי צבעים. אתמול ב5 אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור. לא נעים לראות גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות גן סגור, זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור. זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור, זה לא כל כך נעים לראות עוד גגן סגור.